מחזור המשחקים שלי, הסדנה. יצירה אחת לפני האחרונה שלי, מריצה מצלחת יס. הקודמת הייתה, הפח הקודם כבר התשתקמק לגמרי, ולא היה ברירה להחליף, אני מקווה שהיא עוד לא הוכיחה את עצמה. אנחנו נראה עם הזמן. ואם היא לא תוכיח, אז תעברו להוט. כנראה. כל חווה אקולוגית צריכה שיהיה לה ג'נקייה, מה שנקרא מרכז מחזור, או פשוט חומרים זמינים, קרשים, ברזלים, פלסטיקים, צינורות, כל מה שאפשר לעבוד איתו כדי להחליף. אז לא זורקים שום דבר, כל הקרשים האלה זה חומר שעובדים איתו, לא שורפים את זה, לשרוף זה כבר משהו שנראה יותר גרוע, אבל כשאני בונה קומפוסטר או כשאני בונה שירותים ישר כל פעם רץ לפה, מוצא לי בדיוק את הקרש המתאים ומחבר. זה הכל דברים שבעצם עמדו להיזרק. זה יש את הסנדות ואת הקרשים ופה הג'נקיית ברזל. כל פלח, למשל זה, אין מה למכור את זה לברזל, זה לא שווה 10 אגורות, 20 אגורות לקבל על זה, זה לא שווה, הרבה יותר שווה לי את זה בתור ברזל בניין, אני בדיוק צריך את החתיכה הזאת כדי לרתך איזה משהו. כל הברזלים פה, עוצר. Lol is rock ברזל, lol is rock, לשמור.